היום אנחנו בתחרות קפיצות, התחלנו אתמול עם תחרות דירוג מספר 4, שבערב היה לנו שילוב גם של דרסאז', היום אנחנו בתחרות דירוג מספר 5, באנגליש הם עושים את זה רודף, תחרות שגרתית שהיא לקראת אליפות הארץ מתוך 7 תחרויות. הרוכב והסוס נדרשים לעבור מעל המכשולים בצורה נקייה, זאת אומרת לא להפיל את הקורות ולא לסרב, זאת אומרת לעבור בצורה רציפה את המסלול ובזמן המהיר ביותר. חווה בצפון הארץ, בלב הגליל, מאוד יפה, מערכת תחרויות רכיבה, כל הענפים, קפיצות, דרסאז', ריינינג, קאטינג וקאבו אקסטרים. אחד הדברים המדהימים פה זה שהמקום כל הזמן מנסה להתפתח ולהשתפר ולהתקדם בעצם בצורה הכי מקצועית שיש. אני חושב שהיום זה מתקן שבארץ אין שני לו, מבחינת המקום של אירוח תחרויות וגם מבחינת ההיצע שהם מציעים לבעלי סוסים. וואי, חווה מדהימה. גם ממש נוחה. הכי כיף להתחרות. גם הכי כיף להתחרות פה בגלל שיש פה תאים לסוסים. לא בכל חווה נותנים לנו תאים. תנאים שזה פשוט חלום, והבעלים פה הם מדהימים, כלומר, אנשים טוב שיש, כל בעיה, כל דבר, פשוט רצים לעזור, וזה יאמר לזכותם, ואני הרבה שנים בענף, קרוב ל-25 שנה, שלעולם לא פגשתי זוג אנשים כמוהו.